אם אישה הייתה יודעת שהיא נותנת לבעלה ללמוד, היא לא מבינה שהרי שהיא תעלה לעולם העליון, אמרנו כתוב, אשת חיל עטר את בעלה. האישה היא צריכה להיות הכתר של הבעל. למה? היא עולה למעלה, וגם הוא עולה למעלה. שהרי פתאום רואה את כל השטויות שהוא עשה. לא למד תורה, כל היום שיחק, איך אומרים? קרש קרש ובאולינג ואני יודע מה, וכל יום שיחק מה... צ'לסי, ואני יודע מה, כל מיני שטויות. היא עולה למעלה, אומרת, תראה עם מי באתי. עכשיו, אפילו שהייתה חילונית גמורה, כן? לא יודע מה הייתה. ככה זה? כן, היא מזדקחת, אומרת, טוב, איזה קטע אפשר לשים לו על הרוזן? עכשיו, כתוב שהאישה, סכן סבסה, מה כתוב האישה? היא צריכה לשרת את הגבר. מה כמובן לשרת? לא יודעת לו לתפור לו נעל להם. לשרת אותו בעבוד השם, זה אומר, לתת לו מכות שיהיה ללמוד תורה. לתת לו מכות, שיהיה ללמוד תורה. עכשיו, ההתגשמות של העולם הזה, והאביות הכלי, והאביות של הכלים, לא נתת לנו בכלל, על מה אתה מדבר בכלל? אנחנו לא מבינות אותך. האישה צריכה לדעת שהיא צריכה לשלח עכשיו, אבל הן לא מבינות, מה הן עושות? אתה צריך לעזור לי עם הילדים, אתה צריך לזה, אין בעיה, לא הולך לשיעור תורה. לא הולך מתחר, מתפעל בבית. הם מגיעים לגיל 40, הוא מתחיל עם הוואטסאפ, חפש בחורות אחרות. נגמר הסיפור, למה? הוא לא למד תורה, אין לו יראת שמיים. מה יוצא בעצם? שהם הכניסו גול עצמי לעצמם. כגבר, זה לא כמו אישה, אין לו ראייה, לא עניין שאין לו הרבה ריגוש. בסדר, מתרגש קצת, זה, אתה יודע. למשל, היו אומרים לך, בוא תכניס אותך לספר לבית, לא תורה, אשתך תטפל בילדים. 59% מהגברים אומרים, יאללה, בסדר, מי שבאמת יש תורה, יגידו, כמו, למשל, חנה, סגור אותו, תגידו, תשמע, כולם, אני הולכת, אני אטפל בילדה, בסדר, אתם, אני לא יודע את הדור הצעיר שלך, אבל אנחנו, זה ככה עובד. אנחנו תורה, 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 ותורה, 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 זה העניין שלנו. באמת אומר לכם, גבר גם עובד הרבה עם שכל, פחות עם ריגוש. יקחו לך, אני לוקח את הילדים, בסדר, בסדר, אם אתה איש תורה, באמת, תורה, איך אומרים, מגן או מצלה. אבל, אישה שנותנת לבעלה ללמוד תורה, מה הוא יעשה? הוא כבר נגמר הרגש פה, יום אחד נגמש, ודש בה וקץ בה. כמה הוא יכול, ככה זה אצל הגבר. גבר תמיד העיניים שלו לצערנו, אבל כשהוא לומד תורה, התורה מפקסת אותו, התורה נותנת לו חומה, נותנת לו חומה מפה ומפה, נותנת לו חומה, תדע לך, זה המצב, זה, וככה היא גורמת, איך היא גורמת? לא, כשהוא עוזר לה בשעה הזאת, היא חושבת שהיא אוהב אותה יותר, הוא משקיע. זה לא נכון. ברגע שהוא ילמד תורה באמת במקום שלומדים תורה, אז ההפך, הקדוש ברוך הוא יגביר את האהבה שלה, כן, את האהבה שלו אליה. ואם לא, הפוך. אתה מבין מה אני אומר? אז בעצם גול עצמי. לכן אישה צריכה לדרבן בעל, לתת לה, לתת לו מכות, לתת לו סתירות, לתת לו אגרופים, ללכת עם התורה, לא רוצה אותך פה. אתה מבין מה אני אומר? זה, בפשטות אני אומר לך את זה. טוב. אז ככה. שלום לכבוד הרב, שמי דורית. אני מתגוררת בטבריה. זה שם בדוי, כן, אנחנו ממציאים שם פה. אני חוזרת בתשובה כבר 10 שנים, שומרת שבת כהלכתה, מאוד אוהבת את הקדוש ברוך הוא, הולכת לשיעורי תורה, ואפילו עושה שיעורים בבית. בעלי נמצא אצל אמא שלו כבר 2 חודשים. כל המאמצים שנעשו כדי להשכין שלום בית לא הצליחו. אז הוא אומר ככה, ולא הצליחו כיום, אני אמרה, ולא הצליחו, לא הצליחו לעשות שלום בינינו. כיום הגעתי למצב של פת לחם. נודע לי שבעלי הלך להוציא צו בית משפט, בכדי להוציא אותי מהבית. מה אני עושה, כבוד הרב? אני רוצה שלום בית, בעלי לא רוצה. הוא כבר 2 חודשים לא רואה את 3 הילדים שלנו, ותעזור לי בבקשה, השם יתברך ישלח לך רפואה שלמה וכו' וכו'. תשובה, את צריכה להבין שאני לא יכול לשמוע רק צד אחד, וזה נכון, למה הוא עזב אותה? מה היא עשתה לו? אתה מבין? צריך לדעת את שני הצדדים. יש נשים ש... אני מכיר, כן, אני מכיר את זה, כי אני מטפל בזה, שפשוט... גבר אמר לי, אני התחתנתי עם גבר, לא עם אישה. צעקות בבית, צעקת על ילדים, היא לא... אז צריך לשמוע את שתי הצדדים. מה מפריע לך? אני הזמנתי פה זוג, ששמעתי את הטענות של הגבר, הבנתי שהאישה אשמה בהכל. כן? האישה אשמה בהכל. אף פעם אני לא... בדרך כלל אני יורד על הגבר פי 1,000. ופה אתה ראית הגבר שבעצם עושה הכל בבית, נותן את הכל בבית, עושה הכל, הכל. ואז גילה איתי שיש כאן חולי.
מבין? יש כאן חולי. וטיפלנו בזה, בסדר, עכשיו הכל בסדר, ברוך השם. הוא אומר, ואני בטוח שגם לבעלך יש מה לספר. וכלל זה תקחי ביתר, שהיא אישה טובה, ומפרגנת לבעלה, שכל זמן הוא בא ואומרת לו, איזה צדיק אתה, ואת המשכורת, ברוך השם, איזה קדוש, היית הנחת תפילין, למדת תורה, מפרגנת לו. ממילא הוא גם, אתם יודעים, גבר שמפרגנים לי, הוא נותן פי אלף לאישה, הוא מפרגן לה. פי אלף, כן? ועוזרים אחד לשני, ויש אהבה והבנה הדדית, הבא לא יברח. ואם הוא בורח מהבית, חייב שיש לזה סיבה. את מספרת רק חצי סיפור. ודאי צריך לשמוע את הסיפור השני. סיפרה לי אישה אחת, מה אני חושב שאני גונב את הכסף, זה? אמרתי, שמי, בואי תביא לי רק את הבעל, שנשמע מה באמת הוא אומר. השם ישמור מה הוא סיפר, עזוב אותך, הכסף זה הכסף קטן. אז צריך לדעת תמיד לשמוע את שתי הצדדים. קהל גדול בידינו, צריך כל זוג לדעת, אשר איש ואישה צריכים להיות ותרדים אחד לשני, ולתת תשומת לב אחד לשני. זה שלמות הבית. וידי זה ממילא יש אהבה והבנה הדדית. אבל ברגע שרוצים אחד להשתלט על הזודת, כן, הוא רוצה להיות, היא רוצה להיות, אני כאן קובע את הכל, והוא אומר, אני כאן קובע הכל, זה נקרא סמך מם. מה זה סמך מם? 60 ו-40, נכון? סמך זה 60 ו-40, שבא לשבור את הבית. כן, צריך להיות 50-50 ביחד, השתבוד, ברגע ש-60 ו-50 נפלו, זהו, נגמר הסיפור, כן? שבא לשבור, הזוהר הקדוש אומר, איש לבדו פלגה גופה, חצי גוף. נמצא שאדם מתחתן, זה גוף שלם. כמו שכתוב, ודבק באשתו, והוא לבשר אחד. היינו שניהם חצי, חצי, וביחד הם שלם. ומה שאין כאן, שאין כן, כשאחד רוצה להשתלט על הזודת, אז זה עשה מחמם, הוא לוקח עוד איזה 10%, כן? הבנתם את הנקודה? מבין הנקודה, לא? היינו 60/40, אני יותר ממך, והרגע שהבעל והאישה חושבים שאחד יותר מהשני עם 10%, והוא פחות, כן, ב10%, זה כבר נקרא סמך מהם. 60/40, ולכן מי שרוצה שלום בית אמיתי, צריך לדעת שהאיש והאישה הם גוף אחד. כמו שאמרו החכם מכל אדם, טובים השניים מן האחד, יש להם שכר טוב ברמלם. כי אם יפלו האחד, כי אם יפול האחד, יקים השני את חברו, כן? ואילו האחד שיפול ואין לו שני, מי יקים אותו? וגם אם ישכבו שניהם, וחם להם, ולאחד, זאת אומרת, אם הם ביחד, כן? אז חם להם ביחד, כן? אבל אם אחד, כל אחד בנפרד, אז קר להם, כן? יש איזה, זה עניין. לכן אם רוצים שלום בית אמיתי, צריך להיות משני הצדדים. אין מהבעל, אין מהאישה. ולוותר אחד לשני. ואז החצי, חצי, הם יהיו שותפים שלמים, ותמיד יוכלו באהבה, בהבנה הדדית, ויצליחו בחיי נישואיהם. ויהי רצון ש... צריך לשמוע גם את הבעל, מה לעשות? אז אין כאן, אי אפשר, שיחה כזאת, היא לא פשוטה.